אני הייתי רוצה לפתוח את רשימת הקבצים, אבל בצורה קצת יותר מתוחכמת, שיהיה לי יותר יכולות. אז אם Ctrl Open פותח את הקבצים, Ctrl Shift Open יודע ללכת לאפשרות הזאת שנקראת עיין, ובאנגלית Browse. אני רוצה לעיין בקבצים. אני לוחץ כאן, בואו נזיז קצת הצידה את התפריט, והנה מופיע התפריט הזה לפניכם. כאן אתם רואים את כל התיקיות, כל תיקייה שיש לה פלוס אפשר לפתוח אותה, ולראות תתי תיקיות בתוכה, כמו שאתם רואים כרגע, עם הקבצים הרלוונטיים לכל תיקייה ותיקייה. מה כעת? כעת שאני רואה כאן, הנה Flowers, אני יכול בעזרת הכפתורים פה למעלה לשחק קצת ולהשפיע עליהם. למשל ניקח את התמונה הזאת. אני יכול לסובב אותה. הסיבוב הזה הוא לא באמת סיבוב אמיתי שמתבצע על הקובץ, אלא רק כאן בתצוגה. אני יכול כמובן לסיבוב גם לסיבוב הנגדי. אם יש חלק מהקבצים שאני רוצה במיוחד לטפל ולראות, אני יכול לשים להם דגל. הנה כאן יש דגל. כאן כבר שמתי בכמה מהם דגל. הנה גם בארבעת אלה שמתי דגל. בואו נראה רק אותם. אז כאן אני יכול לסנן את הרשימה שלי. הנה אני פותח כאן. קבצים עם דגל, ואני רואה רק את הארבעה האלה. אולי דווקא את אלה אני לא חופץ בהם. אז קבצים ללא דגל, את כולם חוץ מארבעת אלה. או אם אני רוצה את כל הרשימה, עם ובלי דגל. הלאה, יש לי כאן אפשרות למחוק קובץ בעזרת המחק. אני עומד על תמונה של משהו מסוים, אישור כמובן, אמחוק אותו. כרגע לא המחקתי. כאן בצד אני רואה תצוגה מקדימה של כל אותן תמונות שאתם מסמנים. אצלי המסך הוא מוקטן, אבל אם המסך יהיה יותר גדול, אז כמובן ככל שתגדילו את האזור הזה, התצוגה המקדימה תהיה יותר ויותר גדולה. אפשרות למטה יש לי כאן לגבי מאפייני הקובץ. אתם יכולים לקחת כל אחת מהתמונות ולראות מה כתוב, מה מאפייני הקובץ, עם כל אותם פרטים שתרצו לראות, כולל מילות מפתח לחיפושים מסוימים שאתם רוצים בתמונה המסוימת. אפשרות אחרונה זה לחפש קובץ. אם נסתכל כאן, כתובה המילה Rose, אני למשל רוצה לחפש את הקובץ שמופיע בו המילה Rose, יש לי כאן את המשקפת. כשאני לוחץ עליה, מופיע התפריט הבא. חפש. ואז איזה מייל אתה רוצה? אני רוצה Rose. אני כותב את ה-ROS למשל, נסתפק בזה, ואני אומר לו תחפש. איך אני יכול לחפש? אני יכול לחפש שמתחילים, מסתיימים, הוא כולל, הוא לא כולל, בתוך שם הקובץ, ויש כאן כל מיני נתונים נוספים על פיהם אני יכול לחפש, בהחלט מגוון לא גדול של אפשרויות, לא קטן של אפשרויות. יפה. אני יכול גם להגדיר כמה קריטריונים. אפשר עוד קריטריון ועוד קריטריון. שהיחס ביניהם זה פלוס או מינוס, כלומר אני יכול כאן להוריד קריטריונים ואני יכול. אז אני רוצה שגם ככה וגם ככה. אז במקרה הזה בואו נסתפק, רק נכתוב את המילה Rose כמו מקודם, והנה כאן אני מחפש בכל תמונות ה-Rose, הנה לפניכם. כמובן לפעולת הפתיחה, כל מה שיש לעשות, דאבל קליק על התמונה והתמונה נפתחת.